שלמה. ניסיון ומשחק? בכלל לא. אוקיי. שם שלך? אלי שבע. ניסיון ומשחק? עין. אוקיי, אנחנו מתחילים עם הגב אליי, רצינית, ולעשות את הכל לאט, אקשן. השם בבקשה, עם הפנים אליי, השם? שבתאי לוי, אין, ניסיון. אוקיי, ואקשן. כן, איך קוראים לך? שרה שטרייכמן. ניסיון? מכיתה ה' בערך. או, יפה. ואנחנו מתחילים. ואקשן. שלום. שלום. אני שאול המיוחד. סליחה? אני שאול, זה שמי, ואני המיוחד. מה שמך? שמי תרצה. נעים לי להכיר אותך תרצה. הבנתי שצלצלתי אלייך ולא הייתה תשובה. צלצלת בטלפון? לא הייתי בבית. אה, חבל. היה לך אבל את הטלפון? הנה, בקיצור, בסוף נפגשנו. כמה אני שמח ואני מקווה שגם יצא מזה משהו. נראה, אנחנו נפגשים פעם ראשונה. מה יש לך? מה? מי אתה? אני. אוקיי, הוא... רגע אחד, עכשיו אני עושה טייק טו ואקשן. שלום. אני דוד, המלך, אבל את יכולה לקרוא לי דודי. מה שמך? תרצה. תרצה. שם יפה. מאיפה תרצה הזה? בא? זה בת של יקים, זה תרצה או נומי או יהודית. איזה שם כל כך ועוד מכזה כבוד, מכזו ארץ. מה את עושה תרצה? אני מורה. סתם מורה. אתה יודע, פתאום נזכרתי שיש לי... תרצה, רגע, רגע, רגע. אני רוצה לספר על עצמי
כל כך הרבה דברים. כדאי לך, תישארי, תישארי רגע, את חייבת לשמוע. אני אשמע, אבל כרגע אני צריכה להיפגש עם סטודנט ושכחתי. תגידי לו ש... תדחי, תדחי, תצא, הנה, יש לך טלפון, צלצלי אליו, ותגידי לו, ת. אני כבר בא. שלום. שלום. תמיד אתה הולך כל כך לאט? מה שלומך? שלומי טוב, אבל אתה הולך נורא לאט. מה, יש לך איזה בעיה או משהו? לא, לא, הכל בסדר. אבל אתה גדול גם כזה. אני גדול בגלל המשקל. אבל אתה כבד. המשקל אצלי הוא גבוה. אז זה גדול. את אוכלת הרבה לחם? כן, אני אוכל לחם, אז זה גודל. אבל אני קטנה. את קטנה כי את לא אוכלת לחם, זה הבעיה. זה הבעיה של הלחם. תאכלי לחם, בטח. קצת חומוס גם. אתה רוצה שאני אגדל בממדים שלך ואז אני אתאים לך? קצת פירות. רגע, אתה רוצה שאני אגדל? לא, לא, תשארי כמו שאר. תשארי כמו שאר. אתה גדול. מה את עושה? מה את עושה? אני ישר משחקת. כן? כן. במה את עובדת? אני לומדת משחק. אז אני לא מתאימה לך? לא, מי אמר שלא? חס וחלילה. את בכלל חיפאית? לא. לא, את בתל אביב. אני בוורשה. את מאלו שעברו את הנאצים? אני פליטה. פליטה, מה הנאצים? לא. לא מה? אני בוורשה. סתם ורשה. סתם ורשה. ורשה זה פולניה או ורשה זה רמת גן? זה רוסיה. זה רוסיה. יפה. אני רואה שאתה מתמצא בגיאוגרפיה. את מתמצאת בגיאוגרפיה, כן. כן, אתה. רגע אחד. ואקשן. אתה בננה של מי בוקר. שלום. שלום. מה שלומך? טוב. כן, איך קוראים לך? הבאת לי מתנה בננה? איך קוראים? בוודאי. בננה, זה מה ש... אבל התחלתי כבר לקלף אותה. אבל זה שהבאת לי בננה... בננה. וקצת רקובה. לא, בכלל לא. אתה חוסכן? בכלל לא, תסתכלי. תמיד, תמיד, תמיד מההתחלה. אקשן. שלום. שלום. מה שלומך? בסדר. אפשר לשבת? אני פעם ראשונה בבליידד וזה קצת מפחיד אותי. למה? פתאום אני רואה בן אדם. הכל טוב, הכל טוב. אפילו הבאתי לך בננה. ואני יכולה לשאול אותך שאלות? כל הזמן, כל הזמן. למה אתה הולך לבליידד? אתה לא יכול לחזר? אני לא הולך, אני רצתי עכשיו. אתה רצת? כן. אבל אתה לא יכול ללכת דרך האינטרנט? לא, או... אני רצתי, אני מסביר לך, לא הלכתי. אבל אתה, אני מבינה שאתה רצת, אבל אני לא מבינה למה אתה צריך ללכת לבליינד, אתה לא יכול לחזר. אפילו הבאתי לך מתנה, ללכת... בננה. תגיד, מה אתה עושה בחיים? אני יושב עכשיו. עכשיו אתה יושב, אבל מה בדרך כלל אתה עושה? בדרך כלל, אבל שוכב גם אם אני עייף. אבל... לא תמיד יושב. אתה נראה לי הולך ברגל. אתה נראה לי שאתה הולך קדימה, הולך אחורה, כל מיני דברים כאלו. טוב, אני נורא מצטערת, אבל היה לי פה טלפון, אני צריכה ללכת. אני מוכרחה ללכת. אולי אני אוכל את הבננה. לקחה את הבננה. צלצלתי לך אתמול. לא הייתה תשובה. לא היית בבית? לא. איפה היית? הייתי בסרט. עם מי? עם נורית? לא. אז עם מי היית? עם עמי. טוב, תודה. אוקיי, אקשן. צלצלתי אלייך אתמול. לא הייתה תשובה. לא היית בבית?
לא. איפה היית? הייתי בסרט. עם נירית? לא. אז עם מי היית? עם אמי. אקשן. צלצלתי אלייך אתמול. כן. צלצלתי אלייך אתמול. לא הייתה תשובה. לא היית בבית? אז איפה היית? הייתי בסרט. בסרט הייתי עם נורית? לא. אז עם מי היית? הייתי עם אמי. עם אמי, אבוי לי.